דוקטור אורי מילשטיין, מר אביתר בצדף, שלום. שלום רב. שלום וברכה. חג שמח. חג שמח. אנחנו למעשה מסכמים את הספר התשיעי של דוקטור אורי מילשטיין מתוך הסדרה בשדות הקרב של מלחמת העצמאות. הכרעה בדיר יסין, במשמר העמק וברמת יוחנן. ולשאלה הרביעית, איך הפכו הדרוזים מסוריה לאחר מערכת רמת יוחנן לידידי ישראל? זה באמת, כל הנושא הזה של הקשר עם הדרוזים הוא קשר מעניין מאוד. ובאופן כללי אפשר להגיד שמי זה ידידך? זה שיש לנו, יש לכם אויבים משותפים. והדרוזים בין היתר היו ידידים שלנו, כי ערביי ישראל וערביי ארץ ישראל לפני הקמת המדינה היו הם יריבים להם, או בכל אופן לא היו ממש בידידות. אגב, זה נכון לא רק לגבי הדרוזים, אלא למשל, אם לפני הקמת המדינה האויב הגדול שלנו, האויבים הגדולים, היו החוסיינים, שבראשם היה חאג' אמין אל חוסייני, אז אנחנו היינו בידידות, למשל במאורעות 36-9, היינו בידידות עם האויבים של החוסיינים, זה הנששיבים, שהם גם היו ערבי ישראל והם היו סונים וכו' וכו'. עכשיו, בין היתר חלק מהעניין הזה של ידידות או ההפך אויבות, זה קשור לאינטרסים. והאינטרס בין היתר של הדרוזים, ככה זה התחיל, זה שהיו שני כפרים דרוזים על הר הכרמל, שני כפרים שעדיין נמצאים שם, ואוספיה ודלית אל כרמל, דלית אל כרמל. ושני הכפרים האלה, בין היתר, אפשר להגיד כבר בשנות ה-20, היה להם אינטרס לעבוד בנמל חיפה, שהלך והתפתח, ובקרב היהודים, אבא חושי, הוא היה אז ראש מועצת הפועלים, ופחות או יותר נוצר בין אבא חושי כראש מועצת הפועלים, נגיד מנהיג ההסתדרות בחיפה, הסתדרות הכללית, ובין הדרוזים נוצר קשר, והקשר הזה הלך והתפתח, והרבה פעמים זה גם תלוי בבן אדם הקונקרטי, אם יש מישהו שהוא ממש מתמצא, יש לו שפה משותפת, וזה בעצם אפשר להגיד באופן כללי, הידידות עם הדרוזים עד היום ראשיתה, כמובן שהיו אנשים שונים, אבל האיש המרכזי זה הבחושי. וכאמור האינטרס הוא אינטרס של עבודה עבודה בנמל ולסייע להם מבחינה זאת. בכל אופן הקשרים עם הדרוזים התפתחו, וצריך לומר גם ששני הכפרים האלה על הכרמל הם ממש, אפשר להגיד, במרחב של אין שם עוד כפרים דרוזים, ורוב האנשים שגרו שם הם יהודים, אפילו לא ערבים סונים. כשפרצה מלחמת העצמאות המצב היה כזה, עם מוספיה ודלית אל כרמל היינו בידידות, כבר מקודם הייתה ידידות. לעומת זאת, מה שנוגע לכפרים בגליל המערבי, בעיקר בגליל המערבי, ששם יושבים, עד היום יושבים שדרוזים, היו מקומות שהיה, לא יודע אם ידידות גדולה, אבל נגיד יחסים תקינים, והיו גם כאלה שהצטרפו למלחמה נגדנו. אבל הקשר העיקרי היה עם הדרוזים. עכשיו אנחנו מגיעים לקרב רמת יוחנן. קרב רמת יוחנן זה קרב נגד כוח של צבא ההצלה, שעליו אנחנו דיברנו בקשר לקרב, או למערכה יותר נכון, מערכת משמר העמק, שתקף אותנו, תקפה חטיבה בערך בפיקודו של קאורג'י, אבל הגדוד הדרוזי היה גדוד שגם היה שייך לצבא ההצלה, והוא גדוד דרוזי שגייסו אותו מדרוזים לא בלבנון אלא בסוריה. והדרוזים האלה הגיעו לפה, ובעצם כמו להרבה אלה שגייסו אותם לצבא ההצלה, הבטיחו להם שא' מלחמה גדולה לא תהיה, ב' לעומת זאת יהיה הרבה שלל, וביזה, ותמיד גם תוכלו לאנוס את היהודיות וכו' וכו'.
והם באו לפה בעצם, אפשר להגיד, מסיבות די אישיות. ואז הגיע הגדוד הדרוזי, ופחות או יותר המרכז שלו היה שפרעם, שאז אפשר להגיד נקרא שפר עמר, כפר ערבי גדול, כפר גדול, שהיום אולי זה אפילו כבר מעמד של עיר. והם היו שם, ולמעשה מה הייתה המטרה, נגיד, הערבית לשלוח אותם לשם? אז פה צריך לדבר על האסטרטגיה הערבית בכלל. האסטרטגיה הערבית למלחמה שתהיה. כשאני אומר האסטרטגיה הערבית, זה לא אומר שהיה יותר מדי שיתוף פעולה ביניהם. וכמעט אפשר לומר שאם מלחמת העצמאות ככלל היו במלחמה, היה במאבקים נקרא לזה, בין יהודים לבין יהודים, כמו למשל בין הפלמח והשמאל לבין גוריון, או בין בן גוריון לבין הימין, זאת אומרת אצל, אז יותר גרוע מזה, אז וגם היום, היה בין הערבים, גם בין מדינות ערב, חילוקי דעות קשים מאוד, שחלק מהם גם היו אש, ואם לא היו, אם לא היה מלחמה בשדה הקרב, נניח ביניהם, אז היו סכסוכים גדולים, וגם כל צד ניסה להכשיל את הצד השני. ובכן, אבל מעבר לזה שהיו ביניהם חיכוכים גדולים, וזה לגמרי לא היה בטוח עד הרגע האחרון, שאכן לפחות חלק מהם יפלשו, ואנחנו נגיע לזה בעתיד, ובסך הכל הצבאות פלשו, כי פחדו שנגיד אם הם לא יפלשו ואחרים יפלשו, אז הם יפסידו את יאבדו את האינטרסים שחשבו שזה אינטרס שלהם, ולכל מדינה היה אינטרס משלה. אבל האסטרטגיה הכללית, כשהם חשבו בכל זאת, איך אנחנו נכריע את היהודים, כמובן אחרי הקמת המדינה, זאת אומרת את מדינת ישראל, אבל הם חשבו לפני זה, כמובן הם סימנו לעצמם שמרכז הכובד של היהודים זה בחיפה. והתוכנית שלהם הייתה שהם התקפו בעיקר לכיוון חיפה. זאת אומרת, לבנון תפלוש דרך ראש הנקרה, וסוריה דרך מלכיה, ועיראק דרך עמק הירדן, ומדינת ירדן, אז עבר ירדן דרך בית שאן. זה מה שהם פחות או תכננו. עכשיו, אם חיפה טיפול, כי הם חשבו שחיפה זה כמובן הנמל, וזה עיר התעשייה, אבל תעשייה גדולה לא הייתה, וגם הנמל היה נמל חשוב, אבל לא היה לנו באותו זמן יותר מדי פעילויות לשנע, לשלוח ולהביא, ואפשר היה גם באופן כללי, אם מדברים על הצד שלנו, להסתפק בנמל תל אביב של אז, שהוא היה כמובן הרבה יותר פרימיטיבי, אבל לצרכים של אז, די ספיק. הם, זאת אומרת, הערכה שלהם, שאם הם כובשים את חיפה, אז היהודים נופלים, הייתה הערכה, נקרא לזה, אני חושב בסך הכל הערכה מוגזמת. חוץ מזה, שכמו שהוכיחה המלחמה, אבל אפשר גם היה להאריך את זה קודם, והיו כאלה שהאריכו, היו כאלה אצלם שהאריכו. למשל, שבוע אחרי שפרצה מלחמת העצמאות, היה כנס של ראשי מדינות ערב וראשי הצבאות שלהם במצרים. ואז באו העיראקים ואמרו, אוקיי, צריך למנוע את הקמת המדינה היהודית, נפעיל טנקים. אז מה השיבו לו אחרים? אם תפעיל טנקים, היהודים הם יפלשו אלינו ואנחנו נפסיד מזה, כי הם הרבה יותר חזקים. להם יש צבא של 40 אלף איש. מי זה 40 אלף איש האלה? זה חברי ההגנה. ובעוד שאנחנו ידענו, בן גוריון בחופן ידע שמבחינה צבאית אין לה שום ערך, הם הסתכלו על 40 אלף חברי הגנה, זאת אומרת לפי המודיעין המדויק או בכל אופן הנכון שהיה להם, הם חשבו שהם לוחמים מי יודע מה, והם גם העריכו שכל קיבוץ הוא בסיס צבאי, מה שכמובן לא נכון, אבל גם לא לגמרי לא נכון. אבל זה נגיע בהמשך שנדבר על מלחמת היישובים, אבל זאת אומרת, אמרו, אין לנו סיכוי, ואז אמרו, טוב, נתקוף אותם במטוסים, ולהם היו מטוסים בוודאי, לפחות באותו שלב, הרבה יותר משוכללים מה שלנו,
לאן היו כמה מטוסים, פייפרים, אני יודע, ססנאים, מאוד זהירים, ו-12 נדמה לי בסך הכל, אבל מה הם אמרו? שאם אנחנו נתקוף את היהודים במטוסים, הם יתקיפו אותנו ויפציצו את הבירות שלנו, והאינטרס שלהם באותו זמן זה כמובן האינטרס שהשלטון לא ייפגע, ואם אנחנו נתקוף את הבירות שלהם אז תהיה שם איזה הפיכה וישימו מישהו אחר. בכל אופן הם פחדו מאוד, ולכן גם כל המוטיבציה של מדינות ערב להקריב הייתה נמוכה. הם כמובן לא היו מעוניינים שתהיה מדינה יהודית, אבל מצד שני גם היו להם אינטרסים שונים. מה שלא יהיה בצד האסטרטגי, זאת אומרת ראשי הצבאות שלהם, הרמטכ"לים, המומחים, דיברו על חיפה. והנה אנחנו נמצאים עכשיו בחודש אפריל. עדיין הם לא פלשו, אבל יש פלישה של צבא הליגה הערבית, שזה צבא הצלה, הצבא המאוחד. והם, הצבא הזה, נשלח לאזור קיבוץ רמת יוחנן, שזה פחות או יותר לכיוון חיפה. זאת אומרת, המחשבה הכללית שהצבא הזה, נגיד הגדוד של הדרוזים, הוא זה שבעצם יחסום את הדרכים לחיפה מצד צפון ומצד מזרח, וזה כמובן יפגע מאוד בחיפה ויפגע בקשר של היישובים בצפון עם חיפה, וזה יועיל לאסטרטגיה הכללית שלהם. זה גם יבטח את הדרכים של הצבאות לאחר הפלישה להגיע לחיפה. ובכן, הגדוד הזה הגיע והתיישב שם. עכשיו, הדבר המעניין במחקר שלי בכל אופן, שאני לא מסתפק בסיפור הכללי. למשל, אי אפשר להגיד שבמקומות אחרים לא כתבו על קרב משמר העמק, כתבו על קרב רמת יוחנן, וכתבו גם על קרבות אחרים. אבל לא הגיעו לאבני היסוד. לא הגיעו לשאלה למה התפתח הקרב, איך התפתח הקרב, למה הוא הסתיים כמו שהסתיים. אז בואו ניקח עכשיו את הדוגמה של התפתחות הקרב. למעשה, הגדוד הדרוזי הגיע לשפרעם או לשפר עמר, ולא תקף, עשו פה תקרית, שם תקרית, לא תקף שום דבר. אלא מה? שבינתיים היה איזה מהלך שלנו. ומה המהלך שלנו? שאחיו של משה דיין, זוריק דיין, נכון? זה היה שמו. כן. זוהר דיין, זוריק דיין, סיים בדיוק קורס ממ"מים, או קורס קצינים. אז זה קורס הקצינים הראשון. הוא סיים קורס קצינים, והוא הגיע לקריית אתא, שזה פחות או יותר היה, נגיד, הבסיס לכיוון רמת יוחנן. והוא קיבל פיקוד שם על מחלקה, כמובן זה לא פלמח, מחלקה של חטיבת קרמלי, ועשה סיור, וכשהם עשה את הסיור, אז בין היתר התפתח איזושהי תקרית אש, התפתחה איזו תקרית אש, ומהתקרית הזאת הייתה עוד תקרית, שבשלב מסוים גם אחיו של משה דיין, דיין וזוריק גם נהרג, ואז שני יישובים, שני כפרים שהיו באזור אושה וקסייר, זאת אומרת הם ברעה, אושה וקסייר, צבא הגדוד הזה הדרוזי תפס שם עמדות, תפס שם משלטים כמו שקראו לזה אז. ואנחנו החלטנו, זאת אומרת המפקד של כל האזור הזה, משה קרמל, שהוא המח"ט היה של חטיבת גבעתי כמובן, בתאום עם הפיקוד העליון שהרמטכ"ל בפועל היה יגאל ידין, שצריך לסלק את הדרוזים מאושה וקסייר. כך שלמעשה קרב רמת יוחנן זה לא על קיבוץ רבת יוחנן. בניגוד לקרב משמר העמק, שזה באמת על משמר העמק, ובניגוד נגיד יותר מאוחר לקרב יד מרדכי שזה על יד מרדכי, וקרב ניצנים שזה על ניצנים, פה זה לא, זה לא על רמת יוחנן בכלל, זה קרב אושה וקסייר, ובעצם הקרב התחולל בכך, מי ישלוט באושה וקסייר, כששם נשלחה פלוגה של חטיבת קרמלי,
הפלוגה הזאת, עם פה תוספות, שם תוספות, שגם מהאזור, אבל בעיקר הפלוגה הזאת, היא זאת שנלחמה במשך מ-16 לחודש עד, נגיד, זה נמשך איזה יומיים, שלושה, והצליחו פחות או יותר בקרב עם הדרוזים, ודרוזים הם ביסודם לוחמים טובים, גם מבחינת תרבותם וגם מבחינת ניסיונם, והייתה שם קרב קשה, בסופו של דבר הצלחנו בו. אבל הדבר המעניין בכלל בקרב הזה הוא לא זה. מה שמעניין, שאנשי מודיעין שלנו, שהם היו, נגיד, באותו זמן, גם היום בטח יש אנשים שמתעסקים עם זה, שהם היו בידידות ופעלו ליצור ידידות עם גורמים שונים אצל ערבים, ומה שנוגע עם הדרוזים, והיו דרוזים גם בשפרעם, היו לנו כבר יחסים טובים עוד ממאורעות 36-9, אז אנחנו פנינו לחברים שלנו, הדרוזים שחיו בשפרעם, שיצרו לנו קשר עם המפקדים של הכוח הדרוזי, ובגדול נוצר קשר, שאני כמובן מתאר אותו לפרטי פרטים, והדבר הכי מעניין, שמשה דיין עצמו, לא זוריק דיין, אלא משה דיין. משה דיין במלחמת העצמאות, עד הקמת המדינה, היה במטה הכללי, נקרא לזה מפקד של, אני יודע, פעולות מיוחדות, או של דברים מיוחדים, היו כל מיני דברים, והוא היה המפקד של המבצעים המיוחדים. אז מה שקרה... מבצעים מיוחדים זה בין השאר סזון. בין השאר, כן, אם כי בסזון עסק לא הוא, אלא יחידת אברהם בפיקוד כהן, שהוא היה בכלל מאיש השומר הצעיר מבית אלפא. זאת אומרת, הוא עסק בסזון פחות, הוא עסק בדברים אחרים. אבל מה שלא יהיה, למשל, היה מבצע אחד, אם כבר מדברים, היה מבצע לחסל את כל מנהיגי הערבים. וניסו לחסל אותם, והיו מספר פעולות, וזה לא הצליח, ובראש המבצע הזה, של לחסל את המנהיגים, נגיד, פיגועים ממוקדים אצל הערבים, בראש המבצע הזה היה משה דיין, למשל. אז בכל אופן, משה דיין בא, ונפגש עם המפקדים של אותו גדוד, ובסופו של דבר שכנע אותם שאין סיבה, ואנחנו בכלל ידידים של הדרוזים, וכדאי להם, אם הם רוצים, להצטרף לארגון ההגנה, שהפך להיות אחר כך לצהל, ואם לא, אז נתנו להם שוחד, או נתנו להם כסף, ושיחזרו בחזרה לסוריה, וזה פחות או יותר מה שהיה. וחלק מהם אחר כך, הצטרפו באמת להגנה, וחלק הלכו לסוריה וחזרו, ויש כאלה שאפילו הגיעו אחר כך לדרגות די גבוהות בצהל, ואחד מהם, נכד של אחד מהם, אפילו היה טייס בצהל. זהו פחות או יותר. וחבר כנסת גם כן. וגם חבר כנסת. ניקח את המוטיב האחרון שהזכרת, והוא המוטיב האישי. בכל הדברים האלה, במגעים העדינים האלה, מאוד חשוב מי מנהל אותם. ואצלנו היה, בואו אני אגיד בעדינות, כישלון לא קטן בתחום הזה של הכשרת אנשים שיהיו מסוגלים לשוחח בערבית, לא רק בשפה הערבית, אלא גם במבטא הנכון וגם בתרבות הנכונה, עם הערבים. אז היה אדון זייד, גיורא זייד נדמה, אם אינני טועה, כן. שהיה קשור מאוד לערבים, לדרוזים, סליחה. והיו עוד אחרים. אבל אחד האלמנטים המעניינים, הדרוזים ידעו שהם הרגו את אחיו. שדיין, בתרבות הדרוזית, זה ברור שאתה תשלם על זה מחיר גבוה. ופתאום בא האיש הזה אליהם, שווה אל שווה, ולא דורש נקם. אדרבה מציע להם
נקרא לזה בימים של האלה, צ'ופר, בואו נעשה עסקה ותסתלקו מהעסק ונשכח את מה שהיה. הרמה האישית הזאת שנשענת על הבנה גדולה של התרבות הדרוזית ושל התרבות הערבית היא אלמנט חשוב בכל הסיפור הזה, ואחד המכשולים הגדולים ביותר במודיעין הישראלי. אני מדבר על מודיעין אחרי הקמת המדינה. ואכן, מי שהנהיגו את יחידת המיעוטים, מה שנקרא, שבעצם הייתה יחידה של דרוזים וצ'רקסים, היו שני אנשים שהיו מעורים מאוד בתרבות הערבית. מצד אחד טוביה לישנסקי, בנו של יוסף, ומצד שני חיים כלבקו. אינני יודע ספציפית מה הרקע של לישנסקי, אבל ממה שאני שמעתי, הוא היה מאוד מאוד מקורב לדרוזים ולצ'רקסים, וידע לעבוד איתם, כלומר, הכיר את תרבותם, והתערה בהם. ועל חיים כלבקו אין מה לדבר, הוא היה סופר מסתערב. הוא גם היה יבניאלי, וברגע שהוא יבניאלי... לא מיבניאל, אלא מבזגן. טוב, אבל הוא בכל אופן חי איתם וראה איתם צון. כן. אגב, אותו דבר משה דיין. משה דיין היה מנהלל, וכנהללי הוא היה בקשר איתם. קשר של זריקת אבנים בעיקר. לא רק. כן. עכשיו, זו ההערה הראשונה. כלומר, העובדה שאנחנו לא מדברים ערבית, ואנחנו לא יודעים, או אפילו בזים לתרבות הערבית, זה כישלון אסטרטגי. אבי אבות הכישלון האסטרטגי. הדבר השני, הליגה הערבית לא עזרה לערביי ישראל, ארץ ישראל, סליחה, ולא עזרה לצבא ההצלה. יש סיפור נוגע ללב של עבד אל-קאדר אל-חוסייני, שבא, נסע לדמשק להשיג סיוע, נשק, תחמושת, כסף, ויצא בבושה גדולה. ונסע לקסטל ושם מצא את מותו, כבר נהרג על ידי כוחותינו. כך שצבא הצלה היה אמירה, אבל כשאתה בודק מה מאחוריו, אתה רואה שהליגה הערבית לא ידעה לתפעל אותו. מצד שני, קאוקג'י לא בדיוק היה נראה כאמין אחרי כל המכות שהוא חטף. גם ב-36 וגם בטירת צבי, עד אז. לא, כשאנחנו מדברים על רמת יוחנן זה כבר אחרי משמר העמק. כן, כן. המכה כן. הגדולה זה משמר העמק. בסדר, אבל כשהם הם מבקשים עזרה מהליגה הערבית. דרך אגב, אם אנחנו מדברים על המכה שקיבל קאוג'י, רק צריך להדגיש, המכה הראשונה לא הייתה טירת צבי, אלא המכה הראשונה הייתה יחיעם עוד. טירת צבי זה פברואר ויחיעם זה ינואר. אוקיי. שלזה נגיע. זאת אומרת, הוא לא הביא סחורה. וכשאתה לא מביא סחורה, ערכך יורד. ההערה השלישית שיש לגבי חיפה, לחיפה יש שתי משמעויות אסטרטגיות לפחות בעיני הערבים. אחת, צינור הנפט מגיע לשם ומבטיח את הפרנסה של עיראק, ועד היום אני חושב הוא עובר שם, כולל ההבטחה שלנו לא לפגוע בו בשטח רמת הגולן, איפה שהוא חוצה את רמת הגולן, באזור ציר הנפט. והדבר השני, אם אתה כובש את חיפה, אתה מנתק את הגליל התחתון, העליון, ואולי גם את עמק ישראל, מהמדינה היהודית שהולכת לקום, מעיקר המדינה היהודית.
ואז אין בעיה להשתלט על היישובים היהודיים וכו' וכו' וכו', ואתה מבטיח דרך פתוחה לצבאות ערב שיפלשו עם עזיבת הבריטים. אגב, אם מדברים על חיפה וצבא הצלה, אז צבא הצלה בעצם המפקדה שלו הייתה בדמשק. ובכלל באותה תקופה הסורים הם היו ככה מאוד פעילים בנושא הזה של התנגדות ומלחמה נגדנו. הם היו אומה צעירה, הם קמו ב-46. כן, והם היו מעוניינים להשתלט על צפון הארץ, כי זה היה כאילו דרום סוריה, הם היו מעוניינים שזה יהיה חלק מסוריה. כן. עכשיו, המוטיבציה הערבית לפלוש לארץ ישראל הייתה בסימן שאלה גדול. יותר עניין אותם, למשל, למנוע מאבדאללה להפוך את עצמו לאמיר של אמיר ארץ ישראל או מלך ירושלים. ויש כאן, אם אנחנו מדברים על אבדאללה, אז אבדאללה צמוד לו בן דודו מעיראק, המלך פייסל. מולם נמצאים הצפוניים, שזה סוריה ולבנון, ונמצאים הדרומיים, זה מצרים, סודן, תימן, מה שאתה רוצה. בדיעבד אנחנו יודעים שלא הייתה מוטיבציה מצרית ללכת יותר מדי ולהסתכן ולכבוש, והמוטיבציה המצרית הייתה יותר לבלום את אבדאללה. ודרך אגב גם לסורים הייתה אותה מוטיבציה, לבלום את אבדאללה. הפחד הגדול ביותר שלהם היה מהרעיון שייחסו לו לאבדאללה להיות האמיר של ירושלים. כי מה הוא יהיה? אמיר של פטרה? אמיר של אמן? זה פיסטמייסס, הוא היה אמור להיות האמיר של חיג'אז. אבל גנבו לו את חיג'אז, אז עכשיו הוא צריך למצוא לעצמו מקום בחיים. והחיפוש שלו אחרי מקום בחיים הפחיד נורא את מנהיגי מדינות ערב. ולמעשה, כמו שאצלנו המלחמה שימשה גם ובעיקר למלחמה, אני מדבר על מלחמת הקומיות, שימשה גם ובעיקר למלחמה פנימית, גם אצל הערבים מלחמת הקומיות שימשה לחיסול חשבונות פנימיים בין אבדאללה, פרוק, קואטלי ומסוריה וכולי. ולמעשה אנחנו נעננו מההפקר, כי ברגע שלמשל הצבא המצרי רץ לרמת רחל בין השאר כדי לפקח על מה אבדאללה יעשה בירושלים, החזית הדרומית פחות חזקה. אז נכון, יש אנקדוטה היסטורית שברמת רחל ובבית שמש היו קרבות בין שלושה צבאות, הצבא שלנו, צבא מצרים וצבא הירדני, הליגיון, ואפילו באזור בית שמש ישנו המשלט המשותף, שעל גבעה אחת ישבו, היו שלושה משלטים של שלושת הצבאות. אבל זה הקטין את עוצמת הצבא המצרי בחזית הדרום, שממנה נהנתה חטיבת גבעתי. כלומר, צריך לראות כאן איזה מין יחס דו ערכי של הליגה הערבית ושל מדינות ערב לכל נושא הפלישה לארץ ישראל, ומוטיבציה די חלשה. היחיד, אם אינני טועה בערכתי, היחיד שהייתה לו מוטיבציה
זה היה אבדאללה שרצה לכבוש את ירושלים כדי להכתיר את עצמו למלך ירושלים. כבר אפשר להגיד מהאבא שלו היו יחסים וקשרים בין משפחת המשפחה ההשמית לבין המנהיגים של הציונות. עוד ויצמן נפגש עם האבא שלו, ואפילו הוא נתן איזו הצהרה שאין לו שום התנגדות שתקום בארץ ישראל מדינה יהודית. עכשיו, באופן כללי, מה שנוגע למלך אבדאללה עצמו, היו כל הזמן קשרים איתו, והייתה הבנה, דובר על זה, והייתה הבנה באופן כללי, שהוא ייקח את השטח שמיועד למדינה הערבית, הוא ייקח, והוא לא יתקוף ריכוז של יישובים. וזה פחות או יותר מה שהיה. עכשיו, זה לא אומר שלא היו בעיות, אם אפשר לומר, בגבול בינינו לבינם. וזה לא אומר שכולם ידעו את העובדות. וזה לא אומר שגם כל המנהיגים שלנו בכל אופן היו באותה דעה. אבל בגדול, כשאתה בודק, אחר כך בודק את מלחמת העצמאות, אז למשל, בעיקר בנושא של ירושלים, בירושלים העתיקה, אנחנו לא השתדלנו להגן על ירושלים העתיקה, על הרוב היהודי, ולא השתדלנו לכבוש, אם כי היה ביכולתנו, בוודאי לקראת סוף המלחמה, לא השתדלנו לכבוש לא את יהודה ושומרון, ולא את, בעיקר לא את ירושלים, ולא לאחד את ירושלים. זאת אומרת, מבחינה מסוימת, תראו זאת אומרת, היה אדם שידע את העובדות. מי זה האדם הזה? הוא לא היה סתם בן אדם, אלא הוא היה, נקרא לזה, סגן אלוף, נקרא לזה, עוזר של הרמטכ"ל בפועל של יגאל ידין לצפון הארץ, וזה ישראל בר. וישראל בר גם היה אינטלקטואל, והיה חוקר, והתעניין בהיסטוריה צבאית, והוא... זה גם מרגל. זה נגיע תכף. קודם הוא הגיע, אם היה רק מרגל, הוא לא היה מגיע לכל הדברים, והוא היה עיתונאי צבאי, נגיד פרשן צבאי של עיתון הארץ כמובן, וגם הוא היה, הקימו איזה, אני יודע, באוניברסיטת תל אביב, איזה מחלקה לחשיבה צבאית או היסטוריה צבאית, או קתדרה, והוא עמד בראשה, והוא פחות או יותר גם קיבל על עצמו, ככה הוא היה מין מקורב לבן גוריון, לכתוב את הספר על מלחמת העצמאות. בסופו של דבר תפסו אותו בריגול ושם אותו בכלא, והוא מהכלא כתב ספר בנושא הזה. ובספר, ולא יצא מהכלא. לא יצא, הוא נפטר בכלא. ויש ויכוח אם הוא צריך היה להיות או לא צריך להיות, כי פה צריך לומר דבר נוסף. הוא לא היחיד שהיה בקשר עם הסובייטים, ועם, אני אגיד, אחרים מהגוש המזרחי. למשל, אחד מהם הכי מפורסם, זה משה סנה, שהוא בעצמו היה שר הביטחון שלה, של ארגון של המדינה שבדרך, מה שנקרא ראש המפקדה הארצית. מה טען משה סנה ומה טענו חבריו? אבל זה לא רק לגבי סנה, גם לגבי אחרים. כמעט הייתי אומר לגבי רוב מנהיגי השומר הצעיר. הם טענו שההערכה שלהם הייתה שברית המועצות היא זאת שתשתלט על האזור הזה. ולנו כדאי, ולמשל אדם שיושב פה, חושב על זה היום אפילו, לנו כדאי להיות בגוש המזרחי, תפי ברית המועצות, עכשיו אתה מדבר על סין, אז סין עוד לא היה גורם כזה, ואז כדאי לנו להיות בקשר איתם, והם לפי הטענה שלהם, אנחנו לא מסרנו להם אינפורמציה, נגיד צבאית סודית או לא סודית, או שיכלה לעזור למלחמה, אלא אנחנו כל הזמן, אם אפשר לומר, אפילו שאולי חשבו אותנו לסוכנים, אבל היינו איתם בקשר,
כדי שכשהם השתלטו פה על כל האזור, אז הם אפשר להגיד איתו ליהודים חסד, וגם אולי באופן אישי שיקבלו תפקידים בכירים. והייתה איזה סוג של אווירה כזאת, ואז יש טוענים שגם ישראל בר היה פחות או יותר מזה. מה שקרה בפועל עם ישראל בר, חוץ מזה שהוא נפגש עם הסובייטים, שהוא בניגוד להוראות, הגיע, נסע, הוא היה נוסע לחוץ לארץ, נותן הרצאות, נסע למזרח גרמניה. ויש איזושהי טענה בין היתר, שהוא מסר להם את יומנו של בן גוריון על מלחמת העצמאות. עד היום חסרה מחברת. אולי נמצאת שם אצל הסובייטים. הוא מסר להם. סך הכל, אתה יכול להגיד, זה לא בדיוק מה שנקרא סוכן שמוסר ידיעות עדכניות. סוכן, זה לא רק אחד שיש לו אוזניים, ששומע דברים, אלא סוכן זה גם בין זה שהוא שומע דברים, לא בזמן הוא דווקא מדבר. אני דווקא, ואני חושב שדווקא לסוכן עלולה להיות השפעה יותר גדולה במה שהוא מדבר, שהוא סוכן השפעה, מאשר ידיעות שהוא שומע ומעביר למפעילים שלו. הרי אנשים שדיברו על מודיעין, לפחות אצלנו בפורום, תמיד אמרו שבסך הכל כשאתה נחקר על ידי קצין מודיעין זר, הוא למעשה רק מצליף מידע שהוא כבר יודע מלפני כן. במצב הטוב. אוקיי, יפה. עכשיו, השאלה היא אם באמת צריך לעשות, למקד את העניין של מה הם שמעו והבילו את הרוסים, או בקטע הזה של עד כמה הם היו סוכני השפעה, ומה מצבנו היום? כלומר, אם אנחנו אומרים שסוכן השפעה, יש יותר השפעה במה שהוא אומר, מאשר מה שהוא שמע ומעביר למפעילים שלו, צריך לשקול את זה שוב ולבחון שוב, מי הוא באמת סוכן. אני רוצה לעשות השוואה בין מלחמת העצמאות ובין מלחמת יום הכיפורים. נדמה לי שאנחנו פעם הזכרנו באחת השיחות שלנו, במסגרת אחרת, לא בסדרה הזאת, שמלחמת יום הכיפורים יש טענה שהיו אלוף אחד או שניים סוכנים סובייטים. גם במלחמת ששת הימים. וגם, ברור, גם בששת הימים. בששת הימים זה מובן מאליו, כי הרי רבין דיבר במטכ"ל שצריך לחסל את השלטון פרו-סובייטי בסוריה, ובאו הסובייטים ואמרו, ישראל הולכת לתקוף, מאיפה הם ידעו שהולכת לתקוף, כי הם קיבלו מידע, מה דיברו במטכ"ל. בכל מקרה, העניין הזה, שאם יש בן אדם אחד שהוא חושב ככה ופועל ככה, זה נקרא לזה סוכן רציני. בתקופה היא, זה לא היה אדם אחד, אלא הייתה קבוצה שלמה פוליטית, שכבה שלמה, שהיא בעצם לא הייתה בעד קשר עם המערב ובייחוד עם ארצות הברית, אלא בקשר עם הגוש המזרחי וברית המועצות, מתוך זה הטענה. עכשיו אני לא בא ואומר שאני מצדיק אותה, או מבקר אותה, או להפך משבח אותה. אני רק מזכיר, לגבי העניין הזה של ישראל בר, שהטענה היא שהוא היה אחד מהם, ויש כאלה, לא רק הוא, יש משמו כהן שישב בכלא גם, משמו מקיבוץ... אהרון כהן, אני ריינתי אותו, את אהרון כהן, את בר לצערי לא ריינתי, עוד אולי אז באותו זמן, עד שהוא נפטר בכלא, עוד לא התחלתי לראיין, אבל את אהרון כהן ריינתי, והוא נתן איזושהי גרסה, אני לא עכשיו נכנס לשאלה אם גרסה נכונה או לא נכונה, אבל זאת פחות או יותר הייתה התפיסה. אבל אם נחזור לעניין המלך עבדאללה, אז לפחות לפי ספרו של ישראל בר, נדמה לי הוא נקרא ביטחון ישראל אתמול היום ומחר, הוא טוען שכל העניין של יהודה ושומרון וירושלים המזרחית, זה הסכם בין בן גוריון לעבדאללה. בזכות הברכיים היפות של גולדה, שנפגשה איתו בשונה. בשונה ואחרי זה ברבת המון גם, ממש לפני הקמת המדינה נפגשה גם ברמת המון. אז יש כמובן הגרסה הרשמית, יש גם כאילו הדוח, אבל לא בטוח שהדוח הזה הוא דוח שנותן את הכל ושהוא לא מפוברק בכלל. חוץ מזה היו כאלה שכל הזמן נפגשו, שהלכו ויצאו, והיה הרופא שלו
שהוא גם כן היה איזה מין כנראה סוכן שלנו דווקא, לא סוכן שלהם. זאת אומרת, היו איתו כל מיני קשרים עם המלך עבדאללה, כמו שהיו קשרים עם חוסיין גם. זה מזכיר לי אנקדוטה. הייתי פעם דובר אוניברסיטת תל אביב, והנשיא היה אז משה מני, פרופסור משה מני, אורולוג מפורסם ברחבי העולם, שעבד גם עבור המוסד. ויום אחד, ושהבת שלו, הבת שלו היא הדו שלי, יכול להיות שהיא מקשיבה אפילו לשיחה. יום אחד הוא במסיבת פורים או במסיבת תחפשות, הוא לבש רלביה שהוא קיבל מתנה בסעודיה, ומישהו שמבין ברלביות שאל אותו, מאיפה יש לך את זה? אז הוא התחיל לבלבל במוח כמיטב יכולתו, אבל השאיר את החשדן עם הרבה יותר ספקות לגבי זה. כלומר, היו גם קשרים כאלה. מה הוא עשה בסעודיה? הוא טיפל במישהו? טיפל באורולוגיה של משפחת המלוכה. כמה שאני יודע, היום הם באים אלינו לבתי החולים שלנו. אבל פעם זה לא היה ככה. אז נסעו אליהם עם ביטחונות. בכל אופן, כשמשפחת המלוכה סובלת למשל מפרוסטטה, שווה לה שמישהו יטפל בזה ולא להתנכל לו בדרך. אוקיי, זה האנקדוטה. תראה, לגבי הסוכנים, צריך להזכיר עוד סוכן מפורסם, לפחות לפי דוקטור ישראל אלדד, וזה ילין מור, שהיה אחד משלושת מפקדי לחי, ובתקופה מסוימת היה המפקד המבצעי היחיד של לחי, כי שמיר לא היה בארץ עד תחילת יוני 48, מאז שהוא נתפס והוגלה. אני חושב שאחד הדברים החשובים ביותר שסוכן יכול לתת, זה לתת לך מפתח לדרך המחשבה של האויב, או של היעד נקרא לזה, כי אנחנו לא היינו אויב של ברית המועצות, אלא רק יעד מודיעיני. ואכן, כשנפלה ברית המועצות, נפתחו תיקים מסוימים של הקגב, וביניהם היו תיקים שבהם משה סנה, ועדת חוץ וביטחון של הכנסת, רואיינו, תושאלו, נחקרו, תקרא לזה איך שאתה רוצה, באיזושהי דאצ'ה בקרים, כמה וכמה פעמים, כדי להבין את דרך המחשבה הישראלית. וכמו שאמרתי קודם לגבי דרך המחשבה הישראלית, אנחנו לא יודעים ערבית ולא חושבים ערבית, גם אנחנו לא חשבנו רוסית. אם רבין הרשה לעצמו בהפקרות מוחלטת להצעיר בראיון לעיתון במחנה בראש השנה תפשין כפזיין, כלומר ספטמבר 1966, שאם ימשיכו הצרות בסוריה, ניכנס לשם ונחליף את המשטר. זה נשמע שטות של, בוא נגיד ככה, גנרל שלא מבין בימינו ושמאלו. או הרבה יותר גרוע מזה. אבל בוא נחשוב ערבית. זה אומר הרמטכ"ל בביטאון של הצבא. כלומר, אלה דברי אלוקים חיים. בוא נחשוב רוסית. אלה דברי הרמטכ"ל בביטאון הכי נקי, הכי טהור מבחינה שיקוף
המחשבה הצבאית הישראלית. השילוב הזה של דברי רבין ושל מה שהם שמעו מריפטין ומסנה ואני מניח שעוד כמה אנשים. דרך אגב, איסר הראל, אחרי שפרש מרשות המוסד, נשלח על ידי לוי אשכול, ראש הממשלה ושר הביטחון, לשוחח עם הסובייטים ולהסביר להם שאין מה לחשוש ממדינת ישראל. האם עכשיו אנחנו, במקום להקשיב לערבית, אנחנו שומעים אמריקאית, שבכל מקום שלא מתאים להם יחליפה משטר, במקום להקשיב, במקום ללמוד ערבית, רוסית וסינית? תראה, אנחנו גם לא מבינים את האמריקאים. אם ממשלת ישראל, ראש הממשלה שהיא ילידת ארצות הברית כביכול, ושר הביטחון ושר החוץ ומי יודע מי עוד חשבו שאנרי קיסינג'ר בגלל שהוא יהודי יעדיף את האינטרס הישראלי על האינטרס האמריקאי, אז הם שוטים גמורים. ואנרי קיסינג'ר הבהיר להם שהוא אמריקני ורק אינטרס אמריקני מכתיב את צעדיו. זאת אומרת, ועד היום אנחנו לא מבינים את האמריקאים. אנחנו, תראה, הערכה רשמית של ישראל עם בחירת אובמה לשלטון הייתה שהוא אוהד ישראל, הוא אוהב נורא את ישראל. Well done על האש. וכל מי שהיה בארצות הברית וחי קצת יודע שברירת המחדל של שחור היא אנטישמיות. אתה צריך להיות שחור מיוחד במינו, כמו שאמרו לי, שחור מיוחד במינו כדי להיות אוהב ישראל. כמו שאמרו לי בשיקגו, אמרו לי אנשים, אתה יכול להגיד מיוחד במינו קו נטוי אבנגליסט, אם הוא לא אבנגליסט הוא אנטישמי. זה בדיוק מה שרציתי להגיד. בשיקגו סיפרו לי שיש שם ריב גדול בין שתי אוכלוסיות קתוליות. קתולי, ברירת המחדל הוא אנטישמי. אני מניח שאתה תאשר את מה שאמרתי, אדם, כי חיית במדינה קתולית, נולדת במדינה קתולית. הדבר אחד, האירים והפולנים בשיקגו מאוחדים, והוא שנאת יהודים. את הניואנסים הקטנים האלה, כמו להבין את האבנגליסטים, כשאני הייתי, עסקתי בהסברה בארצות הברית בתקופת לימודיי, אהבתי להסתובב בכנסיות ולדבר עם אוכלוסיות דתיות, אבל לא על תיאולוגיה. לא על תיאולוגיה, אלא על ארץ ישראל. איך היא נראית בהווה, ואיך היא נראית בברית החדשה. מה זה כנרת, מה זה ירדן, וכולי. במשרד החוץ נחרדו מהעובדה שאני מטפל באוכלוסייה הזאת. כיוון שהם לא מבינים אמריקאית, הם גם לא יורדים לפרטים הקטנים של איזה אוכלוסייה אפשר לגייס איך לטובתנו. ועד היום זה ככה. אני לא מאמין שהשתנה דבר, רק הוא רע. עוד פעם, הערבים, הסעודים בעיקר, מדברים איראנית, מדברים רוסית. עכשיו. מדברים סינית. יפה. הסורים מדברים רוסית, מדברים סינית. מדוע אנחנו לא מדברים ערבית ואת השפות הנוספות באזור? כי אנחנו שוטים שחצנים. המעניין הוא שערבים מדברים, ערבים מדברים עברית. כן. תראה, בואו ניקח דבר נורא פשוט. כמה שרים, פרט לדיכטר שמדבר לא במבטא המדויק, יודעים ערבית? כמה שרים יכולים להתראיין בערבית
בטלוויזיה או ברדיו ערבי. ישאל כמה יכולים להתראיין באנגלית. חבר'ה, עזבו להתראיין. בואו נסתכל על האזור שלנו. החבר'ה הערבים, שאנחנו עדיין לא למדנו את השפה שלהם, הם כבר למדו סינית ורוסית, הם בגוש ההוא. מה הם מבינים, מה הם רואים, שאנחנו לא מבינים, שאנחנו לא רואים? האם אנחנו מתנסים או שהם טיפשים? אנחנו טיפשים מתנסים. באנו לכאן עם מנטליות של אירופאים מול הברברים האלה, ואנחנו הנאורים והם בני החושך. אני רוצה לתת שיקול למה בן גוריון החליט, בניגוד פחות או יותר לשמאל הישראלי, ללכת לידידות עם ארצות הברית ולא לידידות עם ברית המועצות, למרות שברית המועצות היא בעצם זאת שאחראית העיקרית לכך שהאום החליט על הקמת מדינה יהודית. והיא תספקה אותנו בנשק. עכשיו אני רוצה להגיד למה בן גוריון החליט, וזה לא שיקול פשוט כל כך. ארצות הברית ב-48 נגררה אחרי ברית המועצות לתמוך במדינת ישראל, לפחות בנושא הקפטט ונובמבר והאום, בגלל הקול היהודי. עכשיו, הקול היהודי ב-48, בניגוד להיום, היה לשון מוזניים בין הדמוקרטים לבין הרפובליקאים. עכשיו, בין היתר, אחד השיקולים של טרומן, הנשיא טרומן, וזה אנחנו יודעים כי היו לו יועצים ויש מסמכים על זה, בעיקר קליפורד, אבל היו גם אחרים. היו יועצים שאמרו לו, והרי הוא בתור נשיא לא נבחר כנשיא, אלא הוא היה סגן נשיא, שהנשיא הקודם רוזוולט נפטר, אז הוא נעשה נשיא. והוא רצה להיבחר, ובדיוק יצא שזה בזמן מלחמת העצמאות, ואז אמרו לו שכדאי לך להיות לטובת, נקרא לזה, היהודים, כי אחרת היהודים לא יתמכו בך. עכשיו אנחנו מגיעים ליהודי ארצות הברית. נגיד באליטה האמריקאית, מקום חשוב. עכשיו כמובן שישנם, כמו שהזכרת קודם את קיסינג'ר, שהוא לא בדיוק, היה אמנם יהודי, אבל אי אפשר להגיד, נקרא לזה שהיה ציוני, אבל יש הרבה מאוד יהודים בארצות הברית, שאפילו נניח שהשיקול הראשון שלהם טובת ארצות הברית, יש להם מה שהם כתב כבר, מה שמו, המתנדב הזה מקנדה, נאמנות כפולה. דונקלמן. יש להם נאמנות כפולה, הם יהודים וממשיכים להיות יהודים, חלק גדול, אני לא אומר כולם, אבל יהודים, גם דתיים כמובן, רפורמים, נדמה לי זה הרוב, אבל בכל אופן יהודים, והם אכפת להם שתתקיים מדינה יהודית. והעניין הזה, ונוסיף לזה גם את האבנגליסטים, שמבחינת אמונתם חשוב מאוד שכל ארץ ישראל תהיה בשלטון של יהודים, כי זה בסופו של דבר יביא לחזרת ישו על האדמות. בכל מקרה, אם אתה לוקח את שני הדברים האלה, אז בהחלט אלה שמדברים על ערכים משותפים, זה לפעמים מצחיק אותי כל בכלל המילה ערכים, עוד משותפים נוסף לכל. יש בארצות הברית קבוצה גדולה מאוד, שהיחס שלהם לישראל הוא בהחלט יחס, נקרא לזה, אמוציונלי, אמוני, חזק מאוד, ובזה בוודאי ב-48 או אחרי זה היה לו איזשהו ערך, וגם היום יש לו ערך. זה לפי דעתי השיקול העיקרי. אם אתם חושבים שלא, תפריחו. אורי, אני מאמין שגם בגוש הרוסי יש יהודים. לא במעמד כזה, יש, ודאי שיש. חלק גדול מהאוליגרכים ברוסיה הם יהודים. אז ב-48 היו הרבה שרים יהודים בממשלה הרוסית, קגנוביץ' וכו'. מולוטוב למשל, הייתה לו
יש לו ענף במשפחה שהוא יהודי. אם אתה תלך לדמיטרוב מבולגריה, הוא ניצל ממוות במשפט על הצטת שכחתי איך קוראים זה בגרמנית, הפרלמנט הגרמני, בזכות עורך דין יהודי וכסף יהודי שמימן את הגנתו. כן, אבל בברית המועצות בכל אופן ובמדינות האחרות אין דמוקרטיה, והעניין הזה של כמות היהודים והשפעת היהודים היא חשובה. לא, על סטלין, מי שיכול להשפיע? מולוטוב היה מקבל החלטות. בברית המועצות היה רק מפקד בלוט אחד, זה סטלין. מולוטוב לא השפיע שום דבר. אני לא חושב ככה, אבל שכחנו אלמנט חשוב מאוד ב-48, והוא השואה. לטרומן היה, לטרומן וחלק מממשלו, היו רשות אשמה על האדישות האמריקאית בשואה. ובוא נגיד שזה שיחק גם משחק מסוים. לעומת זה, במנהיגות היהודית, חלק מהם לא בדיוק רצו שתוקם מדינת ישראל. הערבים סביבנו, הסונים, כבר מתחבקים עם השיעים. וכולם ביחד מתחבקים עם הגוש הענק הזה שמתהווה. אנחנו עיוורים משהו איתנו, כלומר אנחנו ממשיכים להיות אאוטסיידרים במזרח התיכון, למרות שהאויבים הכי גדולים שמפחדים אחד מהשני הכי הרבה, הרי בסך הכל הסכסוך עם היהודים היה תמיד הנלווה. אני שמעתי כאן שדינמיקה קבוצתית של הליגה הערבית הביאה אותם למלחמה נגדנו, שלכל מדינה בפני עצמה למעשה לא היה אינטרס להילחם נגדנו. עכשיו יש לנו פה את הערבים עולים על איזושהי רכבת, שבתוכה האויבים הכי גדולים, על 80% מהמלחמות בעולם שבהם מעורבים מוסלמים, הם בינם לבין עצמם. אלה בולים את הצפרדיה, מסתדרים עם איראן, ועם מי אנחנו נשארים? עם השטן הגדול בעיני איראן, ואנחנו נשארים איתה על מנת לקבל אמצעי לחימה ותמיכה באותו סכסוך שיש לנו עם איראן. בעיניי זה משהו לכאילו שבנית בית חולים מתחת לחור בגשר. כלומר, חוץ מאשר העמידה לצד ארצות הברית, איזה עוד סכסוך יש לנו עם איראנים שאי אפשר להתגבר עליו, שהערבים מצאו לו פתרון, אבל איתנו הוא גדול מדי על מנת לגשר עליו. לפי תת אלוף צורי שנקין, שהוא זה שפיקד על הכוחות, נקרא לזה האיראנים באיראק, זאת אומרת על הקורדים, אבל שהם התמחו באיראנים באיראק, והוא זה שחימש וביצר את חוזיסטן, שזה המקום המרכזי של הנפט, הסיבה שהאיראנים נגדנו, זה כי הם מפחדים מהסונים, והם מעוניינים שימשיך הסכסוך בין היהודים לבין הערבים, כדי שהסונים לא יפנו אליהם, ועובדה היא שהסונים באמת תקפו אותם, זאת אומרת כשסדאם חוסיין תקף אותם, וכשנאצר אמר שבעצם האזור הזה של חוזיסטן זה בעצם אזור ערבי, ורוב התושבים שגרו בו הם היו ערבים סונים. זאת אומרת יש שיקולים, יש תפיסות שונות למה באמת האיראנים פתאום כל כך נגדנו, ויש אולי עוד דבר אחד שאנחנו עזרנו לשח, ואנחנו בעצם בנינו שם את המשטרה החשאית, שהיא גם גרמה לעינויים רבים של המנהיגים, נגיד של השלטון הקיים, שהם באופן אישי זוכרים אותנו לרעה. אני מעוניין להעיר על ההערה של אדם. יש לנו שכן חדש בשכונה, קוראים לו רוסיה. האם אנחנו מתחשבים בו? לא נראה לי. אנחנו ממשיכים להיות פיון שהאמריקאים מניעים למען האינטרסים שלהם, ואולי בניגוד לאינטרסים שלנו, כפי שמוכיחים המסמכים שדלפו מהפנטגון.
אבל עובדה שאנחנו לא מספקים נשק לאוקראינה, למרות בקשות חוזרות ונשנות של האוקראינים, רק מראה שאנחנו כן מתחשבים במובן מסוים ברוסיה. במובן מסוים, אבל אתה יודע, אם קראת היטב את המסמכים על יחסי ישראל-אוקראינה, שהודלפו מהפנטגון, אתה רואה שיש שם תוכנית איך לאכוף על ישראל לספק נשק לאוקראינה, בניגוד לאינטרס הישראלי. דוקטור מילשטיין ומר אביתר בצדף, תודה רבה לכם. תודה לך. תודה רבה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.